טוב, הצטלמתי עכשיו לפרסומת מטורפת עם פעלולים ואפקטים ורותם סלע, והיה מה זה כיף, אני חייבת להראות לכם קצת מאחורי הקלעים. אז הנה אני ובעלי לפרסומת רצים על המים. כמו שאתם רואים, זה מים אמיתיים, זאת בריכה שהקימו במיוחד לכבוד הפרסומת עם מים רדודים, ועוד שנייה בעלי נופל, אופה! אחר כך כמובן שגם אני דפקתי אפחה לתוך המים, אז היה צריך לייבש אותי עם פן. ועכשיו אנחנו במיטה עם רותם, תראו איך היא מסדרת לי את השיער, כפרה עליה. בעצם כל מה שהייתי צריכה לעשות בסצנה הזאת זה לישון, ואשכרה שילמו לי על זה. רגע, תן להם לנמנם.